איזה עבודה פנימית שיכולה לעזור לנו כשעומדים לפני השם. אנחנו אומרים במהלך עשרת ימי תשובה, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. השם הוא האלוקים, זה נאמר פעם ראשונה כשאליהו הנביא עמד בהר הכרמל והייתה נהירה גדולה שהלכו אחרי הבעל והשטרות, עשו עבודה זרה. אמר להם אליהו הנביא, אם השם הוא האלוקים, לכו אחריו. אם הבעל הוא האלוקים, אם הוא הבעל הוא האלוהים, לכו אחריו. והוסיף עוד פסוק ואומר, עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים? אדם לא יכול לבוא בלב לא שלם לקדוש ברוך הוא. צריך להיות שלמות הלב לפני השם. השם הוא אלוקים, לכו אחריו. הבעל אלוהים, תעזבו את הקדוש ברוך הוא, לכו אחריו. מה היה מאחורי הסיפור הגדול הזה? אליהו הנביא אמר לנביאי הבעל, היו 400 נביאי בעל, אמר להם, תביאו קורבן, תבנו מזבח, ואם תרד אש מהשמיים ותאכל את הקורבן, ובכן, אתם יודעים שהבעל הוא האלוהים. ואם עמי יבנה מזבח ותרד אש, אם אצלי תרד האש, השם הוא האלוקים. ובכן, אי אפשר לבזוח על שני הסעיפים. בנו מזבח והביאו קורבן. איך הם חשבו שתרד אש? חז"ל סיפרו לנו. עשו מערה, בתוך המערה שלחו אדם שהיה לו לפיד אש, ואמרו לו, נעשה לך סימן. ברגע שאנחנו שמים את הקורבן, נעשה סימן, ואז תבעיר את האש, ויגידו שירדה אש מהשמיים. ככה עשו 400 נביאי בעל. מה עשה הקדוש ברוך הוא? שלח נחש והקיש את אותו אדם, הוא מת, ולא הצליחו להוריד אש. אליהו הנביא מאתר בהם, והם מתגודדים ברמחים, בחרבות, ואומר להם, תשמעו, אולי האלוהים שלכם, הבעל, נרדם. יכול להיות שהוא ישן, תעירו אותו. וכך אליהו מאתר בהם עד הצהריים. הגיע הזמן, אמר, עכשיו זה התור שלי, אני צריך לשים להם, לבנות את המזבח ולהקריב קורבן. אליהו הנביא בנה את מזבח השם הארוס, כדי שלא יגידו שעשה איזה מעשה כשפים, הביא קבוצה של אנשים ועשו תעלה מסביב למזבח ומילאו את כל התעלה מים. הכל היה מלא מים. יפה מאוד. ואז רואים כולם שיש כאן מים, לא יכול לרדת איזה אש שמישהו יביא כמו שהם עשו. ואז הוא פונה לקדוש ברוך הוא. אמר, ריבונו של עולם, תראה שאתה הוא האלוקים. באמת כך היה. אליהו הנביא התפלל, השם ענני, השם ענני, וירדה אש מהשמיים, ואכלה את הקורבן, וליחכה את המים, עד שלא נשאר שום דבר. אכל את הכל. ואז נפלו כולם על פניהם ואמרו, השם הוא האלוקים. ככה היה. מי האדם הזה ששלחו אותו בתוך המערה? היה אדם ששלחו אותו בתוך המערה. מי הוא? ובכן, מי שקרא בדברי הנביאים, כשנכנסו לארץ ישראל, יהושע רצה לכבוש את יריחו. ליריחו הייתה חומה. חומה בדרך כלל היא גבוהה ורחבה, אבל לא כל כך רחבה. הייתה גבוהה 15 מטר. וכמה הייתה רחבה? גם 15 מטר. עכשיו, היא לא יכולה ליפול לצד, כי הגובה והרוחב שלה אותו דבר. מה עשו? אומר הנביא, שהיו מסובבים את החומה שבוע ימים. כל יום סיבבו את החומה, וכל יום החומה יורדת 2 מטר בתוך האדמה. ביום האחרון, זה היה יום שבת קודש. ביום שבת קודש, עשו סיבוב אחרון, החומה נבלעה בתוך האדמה וכבשו את יריחו. כך היה. אמר יהושע בן נון, כבשנו את העיר יריחו, זה היה בשבת. בשבת אני מקלל כל מי שיבנה את העיר הזו.
בבכורו, הבן הבכור שלו, ימות כשיתחיל לבנות אותה, ובצעירו, בצעיר, בבן הצעיר, שהציב דלתותיה. תסיימו את כל החומה הזו, את כל העיר הזו, מי שיבנה אותה, ישים את הדלתות, הבן הצעיר שלו יסתלק מן העולם. היה בן אדם אחד שקראו לו חיאל בית האלי. חיאל בית האלי, לא פחות ולא יותר, קיבל רשות מאחאב, התחיל לבנות את העיר. הוא בונה את העיר, הבן הבכור שלו נפטר. הבן השני, השלישי, הרביעי, איבד את כל ילדיו. הגיע הבן האחרון. הבן האחרון, אתה תציב את הדלתות, הבן האחרון גם אמרו. ולא היה אכפת לו. הציב את הדלתות, הבן האחרון מת. זה היה סיפור שלם שבאו לנחם אותו, אליהו נביא וכו' וכו'. אותו בן אדם חיאל בית האלי. היה עקשן, כשאדם עובר עבירה, והוא רואה שמאבד כל המשפחה שלו. עקשן, מתעקש, רוצה כל כך בכוח להמשיך, בנה את יריחו, איבד כל המשפחה. זה היה אותו האדם שנכנס בתוך המערה ושם את הלפיד. הקדוש ברוך הוא שלח את הנחש והקיש אותו. כלומר, גם בסוף גם הוא מת, יודע שהוא נמצא בשקר. מה אנחנו רוצים ללמוד כאן? שהאדם שמתעקש יכול לאבד כל טובה. אבל יש כאן דבר נפלא שאנחנו לומדים. למה אמרו פעמיים, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים? ובכן, אתם יודעים שישנם כמה סוגים של עבודות זרות. למה נקרא העבודה זרה הזו הבעל? מה זה הבעל? כל אחד מאיתנו, אדם שהוא גדול בתורה, אפילו שהוא יודע שדי שהכל מת השם יתברך, אבל הוא אומר, ברוך השם, למדתי, זכיתי. אדם שעוסק במחירות, עוסק באיזה דברים, אומר, אני ממולח, אני סוחר טוב, אני יודע לעשות דברים. הוא מחזיק טיבותא לנפשי. הוא אומר, גם אני יש לי חלק. ובכן, זה מה שאנחנו קראנו לפני שבועיים. שהאדם לא יאמר כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. אומר הר"ן, מדרשות הר"ן, שאפילו האדם יכול להיות בעל הבנה, אדם יכול להיות עשיר, ויגיד הקדוש ברוך הוא מירך אותי, יש לי חלק. זה נקרא שעבדו את הבעל. עבדו את הבעל זה לא שעזבו את השם, וזה מה שכתוב בפרשה. וזנו אחרי, מה זה מזנו? אישה שמזנה, זה לא שהיא עזבה את בעלה. הם האמינו בהשם, הם עבדו את השם, אבל גם עבדו עבודה זרה. הם אמרו, כוחי ועוצם ידי, מה זה בעל? אני הבעלים, אני החכם, אני המוכר, אני עושה עסקים, אני התלמיד חכם. לזה אנחנו אומרים פעמיים, השם הוא האלוקים, לפעם הראשונה. פעם שנייה אתה אומר, אולי יש לי גם איזה כוח, אני גם יכול ליצור, אני גם יכול לפעול. גם לזה אנחנו אומרים, השם הוא האלוקים. אין שום דבר ששייך לנו. הכל שייך להשם יתברך. כשאנחנו נכנסים ליום כיפור, לדעת דבר אחד, אמר רבי עקיבא, אשריכם ישראל, לפני אני אתם מתארים, מי מתארכם? אביכם שבשמיים. מקווה ישראל, השם. הקדוש ברוך הוא לוקח כל אחד מאיתנו, שם אותנו בתוך המקווה. למקווה אדם לא יכול להיכנס עם בגדים. אדם צריך להיכנס, כמו שאנחנו אומרים, אני נמאס. לא לחשוב שיש לך איזה מלבוש, איזה מעשה טוב. זה בראש השנה. כשיש משפט, מליץ יושר מול מגיד פשע. כמה סיפורים, הלכה מרדכי אליהו, שאומר לאנשים, תגידו זכויות של עצמכם. זה כשאתה נמצא במשפט. אבל ביום הכיפורים זה לא משפט, זה חסד מאת השם. נושא עוון ועובר על פשע. זה לא משפט. אני ברוך הוא מוכר לך. תבוא אליו, אני ממס. אל תחזיק שום טובה לעצמך. תגיד, ריבונו של עולם, השם הוא האלוקים, זה שאתה ריבונו של עולם, אבל גם החלק שאני עושה, אני עושה מה שאני צריך, וגם זה לא מספיק. גם שם השם הוא האלוקים. ככה מתחילים כל הזרת עם התשובה. לא שאתה מתחיל את התפילה, אתה אומר, השם אליך, השם הלך, בני ברוך שאמר, שזה התחילת התפילה, לפני כן אתה מתבטא לגמרי, פעמיים. השם הוא האלוקים. אבל גם על הצד שיש איזה חלקים שאולי עשיתי, השם הוא האלוקים. אם כך אנחנו ניכנס ליום הכיפורים, אנחנו יכולים בעזרת השם לצאת באמת נקיים. קדוש ברוך הוא אומר, תשמע, האדם הזה מבוטל לגמרי, לא מחזיק טיבותא לנפשי, וככה אומרים על אנשים גדולים, במאה ועשרים שלהם, לא מחזיק טיבותא לנפשי. שום דבר מעשה טוב שעשיתי.
גם כן בקידוש רבנו ניסים. מה, לא עשיתי מעשים טובים? עשית מה שצריך, זה לא מספיק. בעזרת השם, שניכנס כך ביום הכיפורים, נוכל לצאת נקיים, והקדוש ברוך הוא יגיד, האדם הזה מוכן למקווה, יטביל את כל אחד ואחד מאיתנו במקווה. בעזרת השם, זה אנחנו מתפללים, שכולנו בלי יוצא מן הכלל, נצא נקיים ביום הכיפורים. בזמן שבית המקדש היה, היום הכיפורים שעיר, הכל היה מתנקה. היום, תשובה תולה, ויום הכיפורים תולה, ואיסורים מחפרים. אבל אם אדם מתבטא לגמרי, באוויר ראשון ראשון, יש ברוך הוא יכול, בעזרת השם, לנקות הכל, שנהיה נקיים לגמרי, צחורים ולבנים לגמרי. אנחנו חייבים להחזיק טובה לרבי ציון באנונו ולבן שלו רבי משה, שעושים את ההשתדלות הזאת בכל שנה ובכל הזדמנות, סעודות של מצווה, ועושים כאן חסד גדול עם התושבים שנמצאים במקום. שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם שנה טובה ומבורכת, שפע ישועה ורחמים, שכל כך מחזיקים בתורה, מחזיקים במקום שלומדים בו כל הזמן, המקום פתוח כל הזמן. רק תבואו תלמדו, רק תבואו תעבדו את השם, תבואו תתפללו. הקדוש ברוך הוא יוסיף לכם כהנה וכהנה, וכל הקהל הקדוש, שבעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יאיר לכולנו, תהיה שנה טובה ומבורכת, כבר חתימה טובה, ניכנס למקווה העליון, מקווה ישראל השם, ויישר כוח לחזנים המפוארים שבאו מארץ הקודש, הרב דודו דרעי והרב ניסן, וכל הקהל הקודש הזה, שנה טובה ומבורכת, גמר חתימה טובה, חיים טובים ושלום. אמן.